מבצע צוק איתן עבור מנה היה לספק לכוחות הלוחמים את כל דרישותיהם בעיתוי ובתזמון מיידי. ספקי משרד הביטחון עבדו סביב השעון 24/7 עם התגייסות מלאה של העובדים והספקה מכל הסוגים והמינים. נתנו פתרונות בכל מצב, בכל זמן. כל אחד בתחומו נתן את המיטב. אנחנו חורטים על דגלנו להוציא הזמנות כמה שיותר לתעשיות כחול לבן. מספקים עבודה בסדר גודל של כ-55,000 בתי אב. יש לנו פקודות איך אנחנו עובדים ביום חירום. ביום פקודה אנחנו עובדים שונה מה שעובדים בתקופה רגילה. במבצע צוק איתן ברור לגמרי שהיה צריך לקצר את כל התהליכים. מה עוד שהדרישות שהגיעו בשטח היו דרישות מיוחדות, כי כשאתה נלחם פתאום עולות דרישות אחרות. אנחנו מדברים על היקפים של מעל מיליארד שקל בתקופה כל כך קצרה. היו הזמנות שהגיעו אולי תוך כמה שעות, כאשר התנענו על בסיס של הודעה טלפונית שיש אישור וחייבים לרוץ. פנו אלינו ספקים ושאלו במה הם יכולים לעזור, ייצרו ציוד, הביאו מחול, הסיטו מהשוק האזרחי לטובת צהל, הכל סופק. הודענו ללקוחות שלנו בחול שהיו אמורים לקבל ציוד, סליחה, אנחנו עכשיו במצב מיוחד, והעברנו למנהר את כל מה שעמד אצלנו מוכן להספקות. הייתה נכונות של התעשייה למצוא דרכים יצירתיות כדי להירתם למשימה תוך כדי לחימה. הפסקנו ייצור עבור לקוחות זרים, הסבנו את קו הייצור לטובת המוצרים המיוחדים של חיל האוויר, התחלנו לקבל הרבה מרומים לשדרוג, להחזרה לקשירות. האורות דלקו פה עד השעות המאוחרות של הלילה, העובדים עבדו הרבה מעבר למשמרת אחת. למרות האזעקות, למרות הכל, עמדנו ביעדים מבחינת קצב האספקות. אנחנו אתגרנו במהלך החודשיים האלה מספר רב של פעמים על ידי צרכים שהתעוררו תוך כדי המלחמה. כל נושא המנהור היה דבר שהיה צריך לתת הפתרונות, הד-הוק. עשינו דברים מאוד מאוד מיוחדים לעולם המנהרות. היו הזמנות יחסית גדולות ותכופות של מנסאים גדולים לציוד יהודי לנסיעת גנרטורים וציוד כבד. קשר יומיומי עם היחידות, כל דבר הכי קטן שהם צריכים. ביצענו משימות בכל שעות היממה, שפה היו אזעקות כל 5 דקות. עבדו מסביב לשעון כדי לספק את המוצרים בזמן ובאיכות הטובה. באחד מימי השישי של המבצע, בסביבות שעה 12 בצהריים, אני מקבל הודעה ש12 חבר'ה מיחידה מסוימת אמורים להיכנס בשבת לעזה. והם צריכים מאיתנו כמות מסוימת של כוונות. ערב שבת, אנשים באו במיוחד, ובשעה 7 באותו ערב כל הציוד היה מוכן להספקה. זאת הייתה גאווה שלנו שיכולנו להעמיד לרשות הצבא את מה שהוא יצטרך בשעות האלה. אם היו צריכים אפילו ספקים לרדת לאזורי עימות, ירדו לאזורי עימות, תחת אש. נדרשנו לרדת לשטח, לבדוק את המערכות שהכנו, ללוות את הלוחמים, לראות שהדברים עובדים. העובדים שלנו יצאו לשטחי הכינוס ולשפר חמלים תחת אש. ברעים העובדים שלנו ניצלו בנס. ספקים הגיעו כמעט עד הגדר, פעלו תחת אש. אנחנו, המערכת הלוגיסטית והלוחמים, אחד הם, הכל עבד בצורה יפה מאוד והמענה היה מצוין. הספקים נרתמו כולם, אם זה בתחום המציאת פתרונות לינה למשפחות המאושפזים של החיילים, ואם זה לספק לשטחי כינוס מוצרים שנדרשים. היו גם חברות שליוו אותנו גם ברגעים הקשים, בהלוויות, בכל הארץ, לפעמים כמה במקביל. מצאנו את עצמנו עם טכנאים שבורי לב. מוטי זאוי, טכנאי בחברה, עמד ממרר בבכי, בהלוויה של החיילים מגולני, שהרי הוא יודע
שמבלי היכרות אישית איתם, הוא היה בטקסים הכי אישיים שהכשרו אותם לקרב. מחצית מהחברה הייתה מגויסת תחת צו 8, והמחצית השנייה הייתה מגויסת תחת צו מצפוני, ערכי, לאומי. אין ספק שזה מצד אחד חורך את הנשמה, אבל מצד שני נותן לנו הרבה מאוד גאווה. בתקופת לחימה אין ביזנס, מה שחשוב זה צרכי הביטחון. כאן באה לידי ביטוי בעצם שותפות עמוקה רבת שנים בין המשרד לספקים, לתעשייה, למשווקים, שבאמת נתנו מעל ומעבר, ובזה כוחנו. המוטיב העסקי בקטע הזה לא היה הדרייב, הזזנו אותו הצידה. קודם כל נעננו לדרישות של המשרד. מחויבות שהיא הרבה הרבה יותר מעסקים, אנחנו רואים את זה כשליחות. אני חושב שבסוף תעשייה חזקה, צבא חזק, זה הולך ביחד. ומנהר, הייתי אומר, הוא החוט המקשר. לאורך כל תקופת הלחימה הזאת לא קיבלתי טלפון אחד מהקליינט, דהיינו צהל, שבו בעצם מוצר התעכב. הכל סופק בצורה טובה, תקינה, ברציפות, ואפשר למעשה את רציפות הלחימה, מה שתרם באופן מאוד משמעותי להצלחת. עמדנו בלוחות הזמנים, הוכחנו גם כושר תכנון וביצוע מעולה. כשאני נשאלת מה אני עושה ביום יום מבחינת העבודה, אני נותנת שירותים לצבא ההגנה לישראל. ספקי משרד הביטחון הוכיחו שהם משותפים לדרך. גם העובדים, גם הספקים, כולם השקיעו כל מה שיכולו. עדיין קיימת במדינת ישראל ציונות, במיוחד מצד הספקים שנתנו שירות. ופה גם הרגישו שזה ממש מלחמה על הבית. אני חושב שזה ציונות. ציונות פשוטה, אמיתית, מהלב, ורואים את זה בשטח. צוק איתן זה רק סימבול מסוים של תקופת חירום, שהיא בעצם חלק מתוך העשייה השגרתית שלנו בתוך מנהר, שהדורש המבצעי זה הצבא. אנשי מנהר שמוצאים לפועל את הדרישה ואת התקציב, ואתם כתעשיות שבעצם ממשים, מיישמים את המוצר בשטח.